שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב, אתם מוזמנים לצפות בנו ביוטיוב, ועת בה תעשו את זה, לחצו על הכפתור האדום שרואים עכשיו על המסך, שראו לפני רגע על המסך, או אז אתם תהיו מנויים וחברים שלנו, ואני מודיע לכם, גם אנחנו שלכם. ואורחנו היום עורך הדין יהודה שפר לשעבר, המשנה לפרקליט המדינה, נכון? אני צודק בתואר הזה? אמת. יפה. אני רוצה ביעף, ככל שהזמן ירשה לנו, לעבור על כמה וכמה נקודות משפטיות מהשבוע החולף, וילוו אותנו גם בשבוע הבא. בואו נתחיל עם משפט נתניהו. הגברת פרידמן, נשיאת ההרכב, נזפה קשות בפרקליטות על העלמת מסמכים שהם יכולים לשמש את ההגנה. תגובתך לדבר הזה. אם אתה אומר נזפה קשות, כנראה שאתה ניזון מאותה חבורה ממומנת שיושבת שם ומפיצה פייק. השופטת, למיטב הבנתי, העירה לפרקליטות על מזכר שהיה צריך להעביר להגנה, דבר שגרתי לחלוטין בכל משפט שיש בו עשרות אלפי מוצגים ושבית המשפט יכול להעיר לתביעה, התביעה לא נקייה מטעויות, לא נזפה ולא נזפה בחומרה, העירה שהיה צריך להעביר את המזכר הזה. דובר על מזכר, דרך אגב, כמו כל רוב רובה של החקירה השבוע, שעוסק בשיטות החקירה של המשטרה ושל רשות ניירות ערך, נושא שאין לו נגיעה ישירות לאשמה של, או אי אשמה של נתניהו, אלא ניסיון של ההגנה לבסס את הטענה המופרכת בעיניי, שכאילו תפרו תיקים לנתניהו או סימנו מראש מטרות, מה שההגנה מנסה להוכיח. במקום להתמקד בהאשמות עצמן, שהעדה רצתה להעיד על כל אותן הטבות רגולטוריות במאות מיליונים שאלוביץ' קיבל, ואיך החקירה התחילה בכלל נגד אלוביץ', ורק דרך החקירה הזאת, אחרי שהפלאפון של יאן ישוע התגלה, גילו שבעצם יש זיקה לנתניהו. כלומר, איש לא סימן את נתניהו, אלא החקירה הזאת הגיעה לנתניהו בדרך עקיפה. כל זה ההגנה לא רצתה לשמוע. ההגנה רצתה לשמוע על כל מיני שיטות חקירה ותיאורי חקירה של שיטת ההגנה היו מוגזמים מדי, מוקשים מדי, טענה לבניית מנהרה, טענה לסימון מטרות, טענות לגיטימיות כמובן, ויכול להיות שהיו כל הדברים האלה גם. מה שבטוח לא היה, לא הייתה תפירת תיקים בזדון, איש לא סימן את ראש הממשלה כמטרה פוליטית, להפיל אותו באמצעי משפטים, כל הדברים האלה הם דברי שטות והבל. והמשפט ימשיך להתנהל, ואנחנו נותנים את אמוננו בבית המשפט, שמים מבטחנו שם, ואני מקבל כל תוצאה במשפט הזה וכל הכרעה של בית המשפט. עלתה השבוע פרשייה של הסמכות של מישהי שהיא כרגע כבר מכהנת כשופטת ציפי גז, שעבדה קודם לכן ברשות לניירות ערך כחוקרת, והשאלה הגדולה, האם היא חקרה בסמכות או באי סמכות? ואני מניח שהשאלה עצמה חשובה גם בעיניך. אני לא בטוח שאני יודע על מה אתה מדבר. שהיא לא קיבלה שום אישור לחקירה שהיא ניהלה מאדון מנדלבליט. אני חושב, טוב, עוד טענת פייק, אתה ניזון מפייק, אני לא יודע מי מזין אותך בשטויות האלה, אבל אם אני מבין נכון את הטענה, הטענה היא שהצעה לבירור אפשרות עם אלוביץ' שהוא יהיה עד מדינה נגד נתניהו, לפני שהתקבלה הסכמת היועץ המשפטי למשל לחקור נתניהו, זה פעולת חקירה לא מוסמכת. אני חולק על הפרשנות הזאת. אני לא חושב שההצעה להיות נתניה, אם הייתה הצעה כזאת, היא פעולת חקירה. אני רק רוצה להגיד לך שאני שונא את הפייק כמוך, רק שהפעם הפייק הזה בא מפי האדון בן צור, והוא חשף את העניין הזה, ואני מבין שהוא בכלל רוצה לקרוא לעדות גם את הגברת ציפי גז, שהיא שופטת היום, וגם את האדון מנדלבליט הנכבד באותו עניין. אז אני לא בטוח שזה כל כך פייק. אבל הוא יקרא למי שרוצה לעדות, הפייק הוא בטענה של פעולה בחוסר סמכות. יושב חוקר וחוקר את אלוביץ', ונניח שהוא הציע לו, שאל אותו אם יש לו, אם הוא יהיה מוכן להיות עד מדינה נגד נתניהו, הוא לא צריך הסכמה של היועץ המשפטי לממשלה בשביל הדבר הזה, לפי הפרשנות שלי את הדין. אוקיי. אני רוצה לדבר איתך על פרשייה. זאת לא פתיחה בחקירה. האקט הזה הוא לא פתיחה בחקירה נגד ראש הממשלה, פתיחה בחקירה, פתיחה פורמלית בחקירה פלילית, היא אכן מצדיקה את קבלת הסכמת היועץ המשפטי לממשלה, זה נכון. תודה, שלום, ביי ולהתראות.